היפה השוס לבן היה דוהר הנשיק היפה היה אל דפנה ממהר ובדרך הוא פגש בקצה הדרך אוי נחש הנשיק היפה השוס לבן היה דוהר הנחש הארשי תמיד רצה להיות נשי הנחש הארשי לכולם אמר מרשי ובדרך יום אחד פגש נשיך דוהר לבד הנחש הארשי תמיד רצה להיות נשי הנשיך והנחש ביניהם עשו מפגש הנשיך והנחש ישבו לשתות חלב ודבש ובתום הארוחה נכנסו הם לבריכה הנשיך והנחש שביניהם עשו מפגש בבריכה היה חיידק אותו משרד הבריאות לא בדק בבריכה היה חיידק לכל אחד היה נדבק וקרה דבר מביך לנחש ולא נשיך בבריכה היה חיידק ואין שניהם הוא נדבק הרופא דוקטור אליקים היה רופא של בית חולים הרופא דוקטור אליקים ידע לטפל בחיידק אלים ומיד בתום בדיקה הם כולם קיבלו זריקה הנשיך והנחש והחיידק אשר להם נדבק נשאר הסוס אשר בשקט אכל תפוז כל היום ישב בצל ולמד מוסר השכל אין עניין לברשים להתעסק עם נחשים ואם אתה נשיך דוהר אל קלתך אתה מהר Samaher, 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 Samaher.